פרק 14. שלום, אנחנו ממשיכים בברית שלום, שולחן ערוך לבני נוח, אנחנו בפרק החמישי, בדיני שפיכות דמים, איסור רציחה, ואנחנו בפסקה ט"ז. פסקה ט"ז לא נוגעת ישירות לאיסור רציחה, אלא לאדם שעומד בסכנה. בן נוח שאנסו הוא לעבור על איסור עבודה זרה וגילוי עריות. רשאי לעבור ואינו חייב למסור את נפשו על כך. מאיפה למדו את זה? מדובר על נאמן שר צבא ארם שמדבר עם אלישע הנביא, מובא בספר מלכים, ואומר עכשיו אני יודע כי אין אלוהים בכל הארץ כי אם בישראל, הוא מקבל על עצמו את האמונה ואת העבודה לאלוהי ישראל. אבל יש לו בעיה, הוא שר צבא של מלך ארם, והוא צריך ללוות את המלך לבית רימון. בית רימון זה בית עבודה זרה, וכאשר המלך משתחווה, גם הוא צריך להשתחוות. האם הדבר הזה מותר לו? כי הרי אם הוא לא ישתחווה, יהרגו אותו. אז אומר לו הנביא אלישע, לך לשלום. למדנו מזה הלכה שבן נוח, אם הוא במצב שאם הוא לא יעבוד עבודה זרה, הוא יהרג, מותר לו לעבוד עבודה זרה. וגם אותו דבר לגבי גילוי עריות, אם הוא יצטרך לעמוד מצב של גילוי עריות, יהיה מותר לו לגלות העריות, ולא יצטרך להיהרג. עכשיו עולה שאלה, האם הוא מחויב לעבוד עבודה זרה או לגלות עריות, או שמה הוא יכול להחמיר על עצמו ולא לעבוד עבודה זרה, גם אם הוא יהרג. הדבר הזה הוא מעניין בגלל שברמב"ם מצאנו, לגבי יהודי, יהודי שנמצא במצב שמותר לו לעבור עבירה כדי לא להיהרג, יש מצבים כאלה, אסור לו להיהרג. אבל לגבי בן נוח, הרמב״ם כתב ניסוח אחר, אינו מחויב למסור עצמו, משמע שהוא כן יכול למסור את עצמו, וזה מסביר למשל את התנהגותו של אברהם אבינו, שהיה בדין של בן נוח, והיה מוכן להיהרג כדי לא לעבוד עבודה זרה, ומצאנו כמה דוגמאות נוספות בתלמוד של הדבר הזה. אז אם כך, מסירות הנפש על קידוש השם מותרת, אבל איננה חובה אצל בני נוח. זה בעצם ההבדל המהותי, מבחינה מסוימת, בין ההנהגה של בני ישראל להנהגה של בני נוח. נשאלת השאלה, מה זה אנסו אותו? אז אפשר להגיד, אונס, הכוונה שאם אתה לא תעשה את זה, יהרגו אותך. אבל אם נגיד, אם לא תעשה את זה, יפטרו אותך מן העבודה, או תקבל מכות, האם הדבר הזה גם כן בכלל אונס או לא? האמת היא שמתוך דברי הרמב״ם, לי נראה אישית שגם במרכזה יהיה מותר לעבוד עבודה זרה, כי זה נקרא אונס. אונס ממון, אונס מכות, אונס אלימות, כל זה נקרא אונס. היה לי על זה ויכוח עם מספר רבנים, ואומר לכם את האמת, יש רבנים שחלקו עליי, אבל עדיין אני עומד בדעתי, ייתכן גם שאני אפרסם על כך מאמר מיוחד. הלכה י' ז' מותר להציל את עצמו מידי אדם אחר הרודף אחריו להורגו, על ידי הריגת הרודף, אם אין דרך אחרת להינצל ממנו. כן? מישהו רודף אחריי, רוצה להרוג אותי, מותר לי להרוג אותו, אם זה הדרך היחידה להינצל. אך אם יכול להינצל על ידי פגיעה באחד מעבריו של הרודף, וכל כיוצא בזה, כלומר אני יכול רק לפצוע אותו, ואז אני מנטרל אותו, אינו רשאי להורגו, אלא יפגע באחד מעבריו. זה לא נאמר על דיני חייל, כן? במלחמה אפשר גם להרוג במקרה כזה, אבל, כמובן תלוי בפקודות, אבל סתם ככה לא הורגים אדם, אפילו אדם שרוצה להרוג אותי. הרואה אדם שרודף אחרי אדם אחר כדי להורגו, אני לא בסכנה, אבל אני רואה שפלוני רודף אחרי אלמוני, רוצה להרוג אותו. אם אינו יכול להציל את הנרדף בכך שיפגע באחד מעבריו של הרודף, יכול להורגו, אותו דין. עכשיו יש לנו הלכה משמעותית, שניים המהלכים במדבר ובידי האחד מים המספיקים להצלתו בלבד, אינו מחויב לתיתם לחברו, וחייו קודמים לחיי חברו. טוב, מדובר על ויכוח בין שני חכמי ישראל, בין רבי עקיבא לבין בן פרטה. אנחנו שנינו הולכים במדבר, יש לי מים, לחבר שלי אין מים, אם שנינו נשתה, שנינו נמות. אבל
לא יראה אחד במות חברו. וזה באמת כך דעתו של בן פרטה, שעדיף ששניהם ישתו ולא יראה האחד במות חברו. לעומת זה, רבי עקיבא אומר, חייך קודמים לחיי חברך. ומעניין מאוד שבהלכה לא הוכרה הלכה כמי, האם כרבי עקיבא או כבן פרטה. אמנם מפורסם יותר מה שאומר רבי עקיבא. רבי עקיבא חכם יותר חשוב בישראל. ולכן ההנחיה הפשוטה היא שאני אשתה את המים וחברי, לצערי הרב, ימות, אבל צריך להציל פה מישהו. במקרה הזה, ההצלה היא, אני צריך להציל את הקרוב אליי יותר. הקרוב אליי יותר זה עצמי, לא מתוך אגואיזם של אהבת עצמו. הלא רבי עקיבא הוא זה שלימד אותנו שואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. אלא בגלל שזה במעגל האחריות הקרוב אליי. זה כמו שכאשר אני צריך להציל שני אנשים, אני מציל את מי שקרוב אליי יותר. אבל רשאים גם לנהוג כדעת בן פרטה. שלום.